ירשמו חינם לערוץ שלי, לחצו גם על תמונת הפעמון ובכל פעם תקבלו מתכון. מטבח בקלי קלות ליקרוויץ מציג אורז בסמטי עם עדשים, גרגירי חומוס וירקות, בריא טעים, פר וצמחוני וטבעוני, שבקלי קלות גם אתם יכולים להכין. עלי ליקרוויץ במטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין. שפע מתכונים טעים ומפנקים והכל כמובן בקלי קלות. קישור לסרטון הדרכה נמצא מתחת הפוסט, כנסו לסו ותהנו בתיאבון. ברוכים הבאים שוב למטבח בקלי קלות, אני לי קרביץ, והיום אני רוצה להכין לכם אורז עם עדשים בתוספת של ירקות וגרגירי חומוס. זה יצא פרווה, צמחוני וטבעוני, מאוד טעים וגם בריא. אז קדימה לעבודה, אני לוקחת 3 בצלים גדולים או 6 בצלים יותר קטנים. אתם יכולים לשים כמות של בצלים, מה שאתם אוהבים. לאחר שאני מקצצת לקוביות קטנות, יש לי כאן 2 גזרים, או שאתם מגרדים על פומפייה אז יצא לכם אורז יותר צהבהב, או שתחתכו ככה לקוביות קטנות. אם אתם ילדים אתם נעזרים עם ההורים, אתם לא חותכים לבד, אוקיי? ממש לקוביות קטנות בצורה הזאת. אז אני אסיים לחתוך את הירקות. בינתיים לקחתי לי 4 כוסות של אורז בסמטי, ניקיתי, רחצתי, סיננתי. 4 כוסות כאלה, זה יצא לי 550 גרם של אורז בסמטי. רואים? עכשיו, על כל כמות של כוס אחת של אורז, אנחנו שמים כוס וחצי של מים, אז לא חשוב איזה כוסות תיקחו, זאת הכמות. עוד הכנתי לי כוס אחת של עדשים. גם ניקיתי, שטפתי וסיננתי. ואני גם מכינה לי גרגירי חומוס מבושלים. אז אני אסיים כך לקצוץ את הכל ונמשיך. עכשיו אני אחמם לי כל סיר שיש לכם גדול על גז רגיל, לא צריך קירה קרמית. ויש לי כאן שמן זית. אני שמה כ2 כפות. כף, 2. הסיר שלי מאוד חם, ואני שמה בפנים כבר את הבצל. אני אתגן כך את הבצל כ5 דקות, מדי פעם לערבב. לאחר כ5 דקות אני עכשיו אוסיף את הגזר, ואני אתגן לעוד כ3 דקות מדי פעם לערבב. לאחר כ3 דקות, מי שרוצה להזיב יותר את הבצל ואת הגזר אז יכול. אני מוסיפה את האורז שלי. אני אוסיף גם את העדשים. אני מוסיפה קופסה אחת של חומוס מבושל, 300 גרם. מי שרוצה, יש קפואים, אבל תראו שזה קפוא מבושל. אם זה לא מבושל, אז ייקח לכם הרבה זמן לבשל את זה, ואז צריך לבשל בנפרד. אני אקח את הגן לערבב שלא יישרף, כ2 דקות, 2-3 דקות בערך. מי שרוצה להוסיף כאן שן שום יכול להוסיף לפני ההוספה של האורז, ככה לקראת סוף הטיגון של הבצל שלא יישרף. אפשר
אפשר להוסיף פה גם תבלין קורקום מי שרוצה. אוקיי, אז מדי פעם לערבב. לאחר כשתי דקות אני אוסיף מעט מאוד של קורקום, אבל לא חייבים. ממש מעט לצבע. מלח. כפית. שתיים. אני מוסיפה מי ברז. מי ברז, יש לי כאן כשש כוסות כאלה של מי ברז. על כל כוס של אורז, כוס וחצי מים. ואני אוסיף עוד כוס אחת של מי ברז גם, בתוספת, בגלל העדשים. אז אני מערבבת הכל. תתאמו שזה מספיק מלוח לכם, המים. אוקיי? ואני מביאה את זה לידי רתיחה, ומיד אנחנו נמשיך. האורז הגיע לידי רתיחה. אוקיי? אני מנמיכה את האש לאש מאוד קטנה, ואני מבשלת את זה כ-20 דקות מכוסה. אוקיי? אז בעוד 20 דקות, אם צריך עוד יותר בישול, שזה יותר יתרכך, אז תיתנו עוד כמה דקות. ואחר כך אנחנו, אפשר לפזר פטרוזיליה קצוצה, מה שאתם רוצים, אבל לא חייבים. מטבח בקלי קלות ליקרוויץ מציג אורז בסמטי עם עדשים, גרגירי חומוס וירקות, בריא טעים, פר וצמחוני וטבעוני, שבקלי קלות גם אתם יכולים להכין. עלי ליקרוויץ במטבח בקלי קלות, כנסו לקישור וגם אתם תוכלו להכין. שפע מתכונים טעימים ומפנקים והכל כמובן בקלי קלות. קישור לסרטון הדרכה נמצא מתחת הפוסט. כנסו לסו ותהנו בתיאבון.